שמעתי עין חטא בעניין החיות וקדושה. הכתוב אומר בתהילים קוף ד' פסוק כ"ה, זה הים הגדול, הוא רחב ידיים, שם רמש ואין מספר חיות קטנות עם גדולות. יש לפרש, זה הים, הכוונה לים דה סיטרא אחרא, גדול ורחב ידיים, היינו שמגלה את עצמה על הכל. ואיך הגילוי של הסיטרא אחרא? שהיא צועקת הב הב, שהכוונה על כלי הקבלה הגדולים. שם רמש, היינו שיש שם אורות עליונים שהאדם דורך ורומס עליהם ברגליים, ואין מספר שיש שם חיות קטנות עם גדולות. היינו בין שיש לאדם חיות קטנות ובין שיש לו חיות גדולות, הכל נמצא בים הזה, הכל נמצא בים. בין החיות, הכוונה חיות, רגש, הנאה, התלבשות אור בכלי, אין מבחינת הקטנות ואין מבחינת הגדלות, הכל רוצה לרמוס הסיטרא אחרא בים הגדול. זה נקרא חיות קטנות עם גדולות, וזהו מטעם שיש כלל מהשמיים נותנים אך לא מקבלים חזרה. ראיתם פעם את הגשם יורד למטה וחוזר למעלה? הוא לא חוזר, אלא זה נשאר למטה. אתה מתכוון שמתעדה מהים, זה רק על ידי זיכוך. ההתעדות, ההפיכה לגז, היא על ידי זיכוך, וזה תלוי בכך שהוא יכול להתחבר עם חום השמש ואור. זה נראה בהמשך, אולי נדבר מזה קצת. אבל באופן רגיל הגשם עצמו יורד ממעלה למטה, זה נקרא התגשמות הדבר. ברגע שאדם מתגשם כמו בהמה, אז הדבר יורד למטה, בהכרח הוא יורד למטה, כי טבע הבהמה הוא לרדת למטה. זה נקרא התגשמות, זה הגשם שיורד למטה. לכן אם האדם המשיך משהו מלמעלה ואחר כך פגם בו, זה כבר נשאר למטה, אבל לא אצל האדם, אלא לאן זה נופל? לים הגדול, לים של הסיטרא אחרא שבולעת הכל ומבקשת הב לי מן העולם הזה, הב לי מן העולם הבא. היינו אם האדם המשיך איזו הערה ואין בידו להחזיקה בקביעות, מטעם שאין לו עדיין כלים נקיים שיהיו מתאימים לאור, היינו, מהם הכלים המתאימים? כלים דה השפעה. אם אין לו כלים דה השפעה שיכולים להחזיק את האור, לכן ההערה מוכרחה להסתלק ממנו, ואז שוב לאן היא נופלת? לסיטרא אחרא. הסיטרא אחרא יושבת מחכה בסבלנות אין קץ, יש קץ, כלומר התיקון לא יקח, אבל בסבלנות גדולה מאוד, מתי אנחנו נטעה שהיא תוכל לקחת אותה. ככה עורבת לנו בכל פינה חשוכה, וברגע שאנחנו קצת בחוסר ריכוז נופלים מהחבל, כמו לוליין על חבל שכל הזמן צריך להיות מרוכז במטרה. אין לך אפשרות להתבלבל ולהגיד טוב אני לוקח קצת חופשה מהקדושה. רק אם אתה חופשה מהקדושה, נפלת ואתה מת. אחר כך לעלות מהריסות זה דבר קשה מאוד. וכן הוא כך, כמה פעמים היינו שאדם ממשיך ואחר כך מסתלק ממנו, ולכן מתרבים ההערות בים דסיטרא אחרא, והים הולך וגדל. וזהו עד שתתמלא שאתו, עד שתתמלא השיער. זאת אומרת,
לאחר שאדם מגלה את כל היגיעה שיש בידו לגלות, אז היה סיטרא אחרא נותנת לו בחזרה את כל מה שלקח לרשותה. בסוד חיל בלע ויקיענו, דהיינו אנחנו אומרים שהסיטרא אחרא לוקח את כל הזדונות של האדם, אפילו את כל השגגות שלו, אבל אחר כך הכל הופך לזכויות. נמצא לפי זה שכל מה שהסיטרא אחרא קיבלה כל הרשותה היה רק בתור פיקדון, כי סוף כל סוף צריכה להחזיר למי? לישראל, כי ברצונו נתנה להם, ברצונו נתנה מהם ונתנה לנו. היינו כל זמן שיש לה שליטה על האדם, אז היא שומרת את האור אצלה. ברגע שהיא יורדת מהשליטה, היא לוקחת את ה... היא לוקחת את האור הזה חזרה ומחזירה לבעליה. משמע שיעקב אבינו, שקנה לכאורה את הבכורה מעשיו, הוא קנה אותה היות והיא הייתה שלו, הוא רק חמס את הבכורה, כי זה הטבע שהאור ניתן גם אם נמשך לקדושה, שמי שעשוי כבר, שזה הסתרה אחרה, חומס את אותה ראשונה בבחינת מלך זקן וכסיל. ועניין השליטה שיש לה לסיטרא אחרא, הכל הוא מכדי שיהיה מקום לאדם לברר את כלי הקבלה שלו ולהכניסם לקדושה. זאת אומרת, אם היא הסיטרא אחרא לא הייתה שולטת על האדם, היה האדם מסתפק במועד, ואז כל כלי הקבלה שלו היו נשארים בפירוד, ואף פעם לא היה ביכולתו לקבץ את הכלים השייכים לשורש נשמתו. להכניסם לקדושה ולהמשיך את האור השייך אליו. לכן זהו תיקון, שכל פעם שהוא ממשיך משהו ויש לו ירידה, הוא מוכרח להתחיל כל פעם מחדש. היינו ברורים חדשים. ומה שהיה לו בעבר נופל לסיטרא אחרא. והיא מחזיקה את האור הזה או את הרצון הזה ברשותה בתור פיקדון. ואחר כך האדם לוקח ממנה את כל מה שהיא קיבלה ממנו כל הזמן. וזה עניין שלא נתנו לאדם להישאר בגן העדן, דהיינו לא נתנו לו להישאר עם החיות החלקית שהוא יכול להשיג, ולהישאר מסתפק במשהו חלקי. לא רוצים שאדם מסתפק במשהו חלקי, רוצים שאדם ישאף לשלמות, לא פחות. האדם צריך להיות במציאות של רצון לשלמות. אבל אם ייתנו לכם מזכורת או התקדמות עד כיתה א' ותהיו כבר מרוצים, ולא ייקחו מכם את כל האור של כיתה א', לא תרצו להתקדם לכיתה ב'. והרי מה התפקיד של מי שמוביל את האדם, במקרה הזה באופן כללי הקדוש ברוך הוא? לקחת לו את האור של המדרגה הקטנה, לתת לו חיסרון של המדרגה הגדולה כדי שיוכל להתקדם, אחרת הוא לא יתקדם. לקחת את האור זה לא לקחת את הידע שהיה לו בכיתה א', כי הידע זה לא אור. מה זה האור? זה מה שהצלחתי להפשיט מהידע שינתן בכלים שלי. כי אם למשל הייתי ישן והיו מחדירים לי ידע לראש, לא הייתי נהנה. למה? מה זה ענה? ענה זה התלבשות האור בכלי.
לכן כשאני מקבל ידע ואני רוצה ליהנות ממנו, אני צריך להפשיט מהידע את האור, והאור הזה צריך להינתן בכלי שלי. זו דרך העבודה, זו דרך הפעולה. אבל להפשיט את האור מהידע זה דבר לא פשוט. לפעמים זה נעשה בצורה אוטומטית, אנחנו לא מרגישים מה אני עושה. אני שומע משהו שמוצא חן בעיניי. מה זה מוצא חן בעיניי? אם זה נעשה בצורה ספונטנית, שאמרו לי משהו, למשל סיפרו לי בדיחה, וחייכתי, צחקתי. למה? היות והיה אצלי פירוש אוטומטי של איזשהו סוג של הנאה מהדבר ששמעתי. אנחנו לא יודעים לעשות את הפירוד, להגיד טוב, עכשיו הפרעתי את האור ולקחתי את האור אליי, אבל זה מה שעושה נפשנו בלי לדעת, בלי הידיעה שלנו. כי אין תפיסה באור, אני לא יכול להפריד ולהגיד הנה זה האור, עכשיו אני מקבל אותו. כי אני לא יכול להגיד אף פעם זה האור, אלא אם הפרעתי והוא התקבל אצלי, אז אני חש אותו אצלי בתור ענה. כי את האור לבד, בלי הרצון שלי, אני לא יכול לחוש. אבל אם חשתי אותו, משמע שהפרדתי אותו מהדבר עצמו. אז מה שאנחנו מחפשים, זה לא את הדברים עצמם, אלא זה רק את האור. גדעון שואל, מה נשאר אצל האדם אחרי שהוא נשבר בניסיון החדש? זיכרון מהדבר הקודם שהיה לו. על הזיכרון הזה הוא מוסיף את הדברים ואת הנדבכים החדשים. אם אין אדם נשבר או מסתלק, יש הבדל. אם הוא נשבר, הוא צריך לתקן גם את הבחינה הקודמת. אם הוא מסתלק, אין צורך לתקן את הבחינה הקודמת. אלא הבחינה החדשה היא ממילא נתונה בתוך הבחינה הקודמת, כי היא עצמה הולידה את הבחינה הקודמת, ואז יש כבוד לבחינה החדשה לבחינה הקודמת, ממילא היא בקשר של כבוד איתה. כבוד נקרא נשמה, כבוד נקרא השוואה צורה, כבוד אמיתי, כבוד לאבות, לא לעצמנו. ולכן טוב לו לאדם להתקדם מתוך, לא מתוך שהוא נשבר, אלא מתוך שהוא מסכים לוותר. שואל אברהם, לקחת את האור כדי לבנות חיסרון, זה משמע נפילה? לא. צריך לבנות חיסרון. החיסרון בעצם קיים בנו, רק צריכים להיות מודעים לו. ללכת למקום של ניסיון, זה נקרא לבנות כלי חדש. להסכים לעזוב את מה שיש לך עכשיו, להפסיק להיות בכיתה א' ולהתחיל להיות בכיתה ב'. למשל, נתת לחבר שלך מתנה, עכשיו תסכים לראות שנתינת מתנה לחבר חצי שעה ביום זה עדיין חיסרון, כי הרי אתה מתבטש, דהיינו מוכה מהרצון שלך להיות בשלמות. לומר, מה, למה אני לא יכול לעבוד אותו בשלמות? כמובן שבית המעשה לא טוב לעשות ככה, אלא רק ככה שקיבלת ואתה רוצה להתקדם. בית המעשה אתה צריך לסמוך גם על 10%, אחרת לא תהיה בשמחה. אבל לאחר מכן אתה צריך להתקדם על ידי כך שאתה אומר לעצמך, זה לא מספיק, זה קו שמאל בעבודה. אנחנו אומרים שבזמן תיקון צריך להסכים לחוסר שלמות בשביל להגיע לשלמות. אז האם ניתן לחלק את זה ולהגיד שהתפקיד של הקדושה זה להסתפק בחוסר שלמות, והתפקיד של הסתרחה זה לעורר אותי לשלמות? רק בזמן תיקון. בזמן תיקון אפשר לומר כך, שהסתרחה מעוררת דווקא לשלמות, עם כל מה שזה נשמע לא הגיוני, הסתרחה דווקא מעוררת אותי לשלמות. לגר, להנאה השלמה מהאמת. כי אם יש לי הנאה השלמה מהאמת, שום דבר לא יכול לפגום בי. כל הזמן שאני לא שלם, היא בעצם אומרת לי, היא מעוררת בי עוד חסרונות. ואז הדרך שלה היא על ידי אחיזה.
יש נגיעה ויש אחיזה, אבל הדרך שלו על ידי אחיזה באה כדי לתת לשלמות. היא מעוררת לי חיסרון, ואומרת, רגע, מה אתה כל כך שמח מה הקדושה שלך? הרי אתה עושה הכל בשבילי, לי אורי ואני עשיתי לי. אם הכל בשבילי, במילה אתה יכול להפסיק עם הדרך הזאת. ואז בלית ברירה, אתה צריך ללכת למקום של עוד עבודה. אם אתה רוצה להישאר בקדושה. אולם גם זאת יש לדעת, אם היה ביכולת האדם להחזיק איזו הערה אפילו קטנה אבל בקביעות, כבר היה האדם נחשב לאדם השלם. היינו שאם ההערה הזאת היה יכול ללכת קדימה, לכן אם נבדה לו אותה הערה, עליו להצטער הרבה על זה. וזה דומה לאדם שנתן גרעין באדמה על מנת שיצמח מזה אילן גדול, אבל תכף הוציא את הגרעין מהאדמה לפני שהאילן צמח. אם כן, מה התועלת מהעבודה במה שהכניס את הגרעין באדמה? ועוד יותר יכולים לומר, לאו דווקא שהוציא גרעין מהאדמה וקלקל אותו, אלא יכולים לומר שהוציא אילן עם פירות ממושלים מהאדמה וקלקלם. כל העניין כאן שאם לא הייתה נאבדת ממנו הערה הקטנה הזו, היה צומח מזה אור גדול. זאת אומרת, אם לא היה מסתלק המציאות של שתילת הגרעין בקרקע, אומנם מתחיל להיות שלב שזה לא נעים, אבל לא מסתלק מהזרע הזה, מהגרעין הזה, אז יכולה לצמח מזה הערה גדולה. נמצא שלאו דווקא שנאבדה ממנו הערה קטנה, אלא כאילו עבד ממנו אור גדול מאוד, כי אם הוציאו לו את הזרע מהאדמה, אז הוציאו לו בעצם אור גדול. זה צריך להיות משהו לאדם. אם אדם יש לו הערה, וההערה הזאת נובעת כמובן מהתלבשות האור ברצון, אז אם מאבד את התמינה, את מה שתמנתי, את הרצון הזה במקום עבודה, ואני יודע שאם תמנתי אותו במקום עבודה, אז הוא צריך להירכב ולהוליד מזה עץ, נועם העליון. אם הוא מוליד את הנועם העליון, מתוך מה? מתוך הגרעין שנרכב באדמה, וממנו צמח העץ. אז אם מוציאים את הגרעין, אני יכול לומר, רגע, מה, זה רק גרעין? בגרעין אין הנאה כל כך גדולה. אבל אם אני מסתכל מצד הפוטנציאל, הגרעין היה צריך להוציא פירות מתוקים לחך האדם. אם כך, כשאני הוצאתי את הגרעין, למה אני מסתכל? על ההערה הקטנה שהייתה לי בגרעין, או על ההערה הגדולה העתידה להיות מאותו גרעין שיוציא פירות? פה הוא אומר שזה נכון, מה שמורגש, שנבדה ממנו הערה קטנה, כי זה מה שהיה לו. אבל מצד האמת, נמצא שלאו דווקא נבדה ממנו הערה קטנה, אלא כאילו איבד ממנו אור גדול מאוד. עכשיו, שאלה אם כל אדם יכול להסתכל ככה על עצמו. עשית דבר קטן, קיימת מצווה קטנה, זאת אומרת, עשרת לחבר, הערת אותו בבוקר ללמוד תורה. דבר קטן לכאורה. הערת את עצמך ללמוד תורה בבוקר. לכאורה דבר קטן, אתה אפילו לא מרגיש אותו. לקחו לך את הלימוד בבוקר. אתה צריך להגיד, נו טוב, אפשר להגיד ככה, נו טוב, אז לא קמתי בבוקר. ממילא לא הרגשתי כלום. ממילא אין בזה דבר גדול, כי לא הרגשתי הרבה. אבל אם תסתכל על הפוטנציאל הטמון בזה, ותגיד, רשב"י אמר שהשיג את תורתיו הגדולים בזכות לימוד הלילה. כאלה לא יכולת אני אשיג כמו רשב"י, אם לא קמתי בלילה, זה מה שאני הולך לאבד. אז אני בעצם מאבד דבר גדול מאוד,
זה שאומר שנמצא שלא דווקא נבדה ממנו הערה קטנה אלא הערה גדולה העתידה לבוא בעקבות זה, כי ודאי שאם לא יגרים בקרקע אז אני גם לא יוכל לקבל את האור הגדול, זה גם לא אפשרי. ויש אנשים מזלזלים בדברים קטנים, אבל יעקב אבינו חזר את מעבר יבוק אפילו אחרי פחים קטנים, חזר חזרה כדי לחפש את נקודת הקשר, ולא ויתר על הפחים הקטנים, לא ויתר על הגרעין התמול בקרקע. ומישהו בא להוציא לו את הגרעין מהקרקע, הולך ומחזיר אותו חזרה. דהיינו מוכן לקחת גם את המצוות שאדם דש בעקביו, שאין בהם לכאורה שום חשיבות, אבל הוא אומר לא, יש להם חשיבות גדולה, זה מבחינת האמונה, הפוטנציאל שאני אקבל שם את האור הגדול. וזה דבר עצום, תבינו מה זה אומר. זה אומר שאני מקפיד על קלה כחמורה, זה אומר שאני מקפיד על כל דבר ודבר קטן, לא יכול להגיד, זה לא חשוב, זה לא משנה מה אתה מרגיש באותו רגע, זה משנה מה הפוטנציאל הטמון בזה. הפוטנציאל הטמון בדברים הקטנים הוא הדבר שאתה מאבד. כך צריך להרגיש, כי אם אתה תרגיש שכשאתה רק לא בא בבוקר בזמן אתה מאבד את כל עולם הבא שלך, חבל.